מכם באות מחר? את המילים כתב אריאל דותן, לחן אריאל דותן ואני ביחד. את ההפקה המוזיקלית עשה אורן דגו, עמנואל, והשיר מדבר על אמא שלי. אנחנו מקדישים אותו גם כן, לאמא. דורון מזר, איתנו בחמישי האגדה, בבקשה. דרך איציק. כן, פשוט לא, זה לא עבד לו. הכל בסדר. ישנו מקום והוא לא כאן, את שם שוכבת על עננים, אולי שם במרחב את מרחפת, רחוק מכאן, רחוק כל כך, לאן הלך? ובלילות את מופיעה, פתאום הכל בסדר, האם היית שם כל הזמן? נשארת איתי בחדר ולא לקחו אותך מכאן, לאן הלך? אני משוגע אליו בתוך מעבורת החלל, אני טס ללונותיו כמו טיבליסטי משוגע, אני עף כמו ציפור מתקרב למהירות האור, להפיק את הגר ולהסכים לך שתמיד אזכור בתוך רגלי הלב וכאן בחדרים בבית הנוכחות שלך. אחרי השיר הזה יש שאלות אמיתיות. שאלה האחרונה ברייש. בכל מקום אליו לפני אמצע אותה, אני משוגע אליו בתוך מעבורת החלל, אני טס ללונותיו כמו טיבליסטי משוגע, אני עף כמו ציפור מתקרב למהירות האור, להפיג את הכאב ולהזכיר לך שתמיד אזכור, אני עוד דקה אצלך ואז אפור בחזרה כמו מטאור. אני משוגע אליו בתוך מעבורת החלל, אני טס ללונותיו כמו טיבליסטי משוגע, אני עף כמו ציפור מתקרב למהירות האור, להפיק את הגר ולהזכיר לך שתמיד אזכור, אני עוד דקה אצלך ואז אפור בחזרה כמו מטאור. איזה מטאור. דורון מזר, פעם ראשונה ביצוע לייב באולפן של השיר הזה, שיר שהוא כתב במיוחד, כתב יחד עם... אתה הלחנת אותו? אני הכנתי יחד עם אריאל, יחד עם, כן. ואריאל כתב את המילים. מה שעולה לך בראש, אין פה שאלות מכשילות, אם לא בא לך לענות, אתה לא חייב. אוקיי. סבבה, אני איתך. יש לנו גם ג'ינגל שקנינו מאלי אקספרס בשקל, תן לנו ג'ינגל. And now, the יצא סמוטריץ'. question, the latter questioning of the אותיות. שאלון האותיות. שאלון האותיות. זה הג'ינגל שיצא לנו, יצאנו ג'ינגל שתרגל סמוטריץ'. אוקיי. שאלה ראשונה בדלת. כן. דמיין שיכולת לחזור בזמן ליום אחד, איזה יום זה היה? כיתה א'. תשובה יפה! תשובה נכונה. זה מה שיצא לי. ו', ואם היית יכול להיות כל מה שבא לך חוץ מזמר, מה היית? כוכב ספורט. הופה! מסי רונלדו? לא יודע. לא קשור. באמצע. ד' ו', אנחנו ברש. רגע בקריירה שלא תשכח. הופעה בפולי ברג'ר בפריז.
מה היה מיוחד שם? עבדתי שם עם תזמורת של 20 נגנים ערב ו40 בחורות מסביבנו. וואי. אני כבר קיבלתי סחרחורת. שוב, ואם היית יכול לבחור לעשות דואט עם כל אחד בעולם, עם מי זה היה? סטיבי וונדר. הופה, תשובה יפה. תשובה יפה. מה נכונה? אתם מכירים את דורון מזר? נון. נון. נשארו לך חלומות שטרם הגשמת? כן. יכול לספר לנו עליהם? אני רוצה להיות בריא עד 120. אמן. תשובה הכי נכונה שיכולה להיות. אין ספק. מם, מעריצות. מתגעגע לזה? יש כל הזמן. הופה! תשובה אמיתית. מה נכונה? אתם מכירים את דורון מזר? זה מהמשחק שאנחנו תכף עושים עם מאזינים. רגע, לפני שנמשיך, יש לנו משחק עם מאזינים שנקרא מי מכיר את דורון מזר? נתנו טלפון, אני אתן אותו שוב, 0552-103-103. אם אתם מכירים את דורון מזר, זה הזמן להתקשר, שים לב, דורון, תשובה נכונה, יש את הג'ינגל הזה, כן. תשובה נכונה, אתם מכירים את דורון מזר? תשובה לא נכונה, יש את הג'ינגל הזה. תשובה לא נכונה, אתם לא מכירים את דורון מזר. כן. סבבה. לאן הגענו? נו, מעריצות. אוקיי, זין, זוכר רגע בקריירה שאמרת לעצמך, למה אני צריך את זה? כן. אחרי 7 באוקטובר. אוקיי. רש, רוצה לראות מעריצות שלך? אם אני רוצה, מפעם? אני רואה אותם עד היום. הנה, מגיע! יואו, איזה הפתעה, מה זה? וואי, הפתענו בדורון מזר. הרגתם אותי עכשיו. הגיעו לכאן מעריצות של דורון מזר שהולכות אחריו באש ובמים. מה זה? יאללה. וואו, בואנה. רגע, תן לי רגע. קח רגע. תן לי כמה רגעים. מה פתאום? רגע. אתם לא מעריצות שלי? מה זה? לא הבנתי. אתם לא מעריצות וואו, שלי? איזה הפתעה. מה פתאום של דורון מזר? יש לך יום הולדת, אני מבין, מחר, נכון? איך הוא זוכר? יואו, עדי, יאללה. מה זה גלעד, ממזרת? דורון מזר נכנסו לאולפן. איזה ממזרה. את המשחק. זאת הבת דודה שלי. שלום. נעים מאוד. את קיבלת נשיקה לא? כולם קיבלו נשיקה? כן. מה עשיתם לי? מי עשה את הפרטי הזאת? מי, גלית? גלית עשתה את זה? לא, זה מצלצל אליי הפקח. אורן. טוב שבאת, אמיר, אתה רואה? היי, גם אני. יש להם 2 בתי קפה, אחד בראשון, אחד בפתח תקווה, והם שלחו לנו מגשי רוח נפלאים. אז הנה יש לך ולמעריצות ולנגנים ולכל מי שהגיע. עוד מעט נפתח שולחן. מה זה? מדהים. כן. נצא לפרסומות עם איתן מסורי? יאללה, בבקשה. ונצא לפרסומות לאכול. חוויה של פעם בחיים. השקענו בך, מה אתה... מה זה? אתם מאזינים לשניים עד 4. לימון שלום. יאירה, הוא בשוק. בשוק. איך לא יהיה בשוק? תוכנית כיפית, תוכנית כיפית. מה זה כיפי?